יש לציין בהחלט את החיילים שלא נכנסו בשום מקרה לפניקה, אף על פי שהיו כמה פגיעות רציניות. הפינוי נעשה ביעילות רבה, תוך עזרה מקסימלית ויעילה, ופינוי אווירי מתואם ומהיר. כל הפצועים במצב טוב, בטיפול ראשוני, לפי דעתי, אני לא רופא אמנם, אבל יוצא מן הכלל, במורל גבוה, וממתינים למסוקים נוספים שיפנו אותם לבתי החולים.